אל תדמה שמעתה תוכל כבר לתקן כל חסרונותיך ותתענף בלא עבודה. לא תטעה טעות מגונה כזו, כי בלא עבודה יכולים רק לרכיב הקבר. איילה, אולי יותר זה לשון. תקן להיות ישראל לבית השם, יכולים רק בעבודה. אולי עבודה פעמית, פעם עובד, פעם עזב, רק בעבודה תמידית. כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות, אסור לך להשיח דעתך ממך מעבודתך. כאילו, עבודת השם צריכה להיות מרכז החיים, וזה צריכה להיות מרכז התביעה של האדם. אסור לך להשיח דעתך ממך מעבודתך. היה אבא שלנו, רבי יורם אומר, היסח הדעת פוסל בקודשים. אומר רבי בני בית המקדש, שאנחנו מביאים קורבן לפני הקדוש ברוך הוא, הכהן, הכהן שעוסק בקורבן, שעה, שעתיים, שלוש, כמה זמן שעוסק, אסור לו להסיח דעת. יש לנו עוד חצי דקה? יאללה, מספיק לו. ברוך אותנו, אלוהים, נכון, אמור שאתה בנפלה. ומשבר את אחד מהשכוחה ברוכה עליי. אז הכל מי שעוסק בעבודה, אסור לו להסיח דעת. ואם להסיח דעת, העבודה פסולה. אותו דבר יהודי, צריך לרכז ולצמצם עבודת נפש שלו, להיות תמיד דבק בה. ואל תחשוב שאדם יוכל להגיע למדרגות בלי עבודה, כמו יש כאלה שלהם דמיון מלווה אותם, לא צריכים לעמול בתורה. אם ישנו בלילה, יבוא אליהו הנביא ללמד להם. זה לא הולך ככה. יום אחד הגעתי לאיזה אולם, אגיד מזל טוב. והייתי מאוד עייף. מאוד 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 עייף. הייתי חייב להיכנס, הבטחתי לאיזה זוג שנכנס, אגיד מזל טוב. הייתי ממש שף, אז הגעתי עד החניה של העולם ונרדמתי באוטו, זה חצי שעה ככה בעוד לה אפיסת כוחות כזה. טוב, אז אני יצאתי מהאוטו ואני צועד ברגל לכיוון האולם. אף פעם לא הייתי באולם, זו פעם ראשונה. אז אני מגיע לאולם, נכנס קצת למבואה של האולם, קרוב היה לאיזה זקן אחד, ונשים ידיים על הראש שלי לברך אותי, טוב, ברכה, לא הזמנתי אותו, אבל אם בא, בריאות. הוא אומר לי, יבוא לי עוד נביא למד לך כל התורה. אמרתי, אמן, אבל אני יודע, זה לא הולך ככה, זה... הכסף בסדיק היה ככה. מחילה, זה דמיון פרוע, זה דמיון ששטות. זה לא הולך ככה. התורה הקדושה לא הולכת עם דמיונות. בתורה הקדושה צריך עמל והגיע, עד שאמרו בגמרא הקדושה. האדם זוכר לקטע התורה עד שיקיח עליו שינק משדי אמו עליה. צריך לקטע המיץ של המיץ של המיץ של ה... אין מה לעשות. קשה לקנותן ככלי זהב קל לעבדן ככלי זכוכית. אותו דבר, המשל שדיברנו אתמול. מי שרוצה להיות שבע חייב לאכול בפועל. כאילו, אם תתעסק עם זה, או תראה תמונה של אוכל, גם מאוד מאוד גדול, מאוד יפה, מאוד מגרה, זה לא מסביע עדיין. תראה עכשיו תמונה של סטייק, מאוד גדולה, מאוד מוחשית. זה יפה, אבל להגיד שאתה שבע מזה, אתה לא יכול להגיד. להיות שבע צריך לאכול את זה בפועל. אי אפשר להיות שבע מ... יש דברים שחיים במודעה עצמית. רק צריך לזכור שאפשר שאדם ייכנס לעבודה, ייכנס לשגרה, קבלת עול מלכות שמיים, ועול תורה באמת, קדושה באמת ודבקות באמת, ומתוך קדושה והכנעה ויראת השם טהורה, האדם, מתוך שייכנס לרצף ודבקות בעבודה,
אז העבודה תקל עליו. מה זה תקל עליו? העבודה תהפוך להיות זניחה מאוד. שבועיים שלוש הקושי ירד. ויש סייעתא דשמיא גדולה. אבל ההתמדה חייבת להיות. ולא כאותם אנשים שאף שיש להם רצון טוב להיות יהודים אמיתיים, קודם כל ישרים עומדים כל ימי החיים על מצב אחד. ביום האחרון מביט על עצמו וצועק, במה גדול, אני עתה מן המצב שהייתי בנערותי, במה ביליתי את כל שנותיי. תגון אלו כרצה בהם, ומחצה השם, תעלה אתה ותלך מחי לחי. אני למדתי מאבא, זוכר אותו שאצל יהודי אין מצב סטטוס. אצל יהודי יש מצב או עלייה או ירידה. אם יהודי כל יום עולה, ממילא הוא עולה. זה לא חידוש, אז הוא עולה. ואם הוא לא עולה, אז יורד. עצם המציאות שיהודי לא עולה, הוא כבר בירידה. ניסיתם לנפח פעם את הגלגל של האופניים. או אתם לא מכירים אופניים. אתם מנפחים את הגלגל. עצם החיבור של הצינור לגלגל, יש מצב, או שבורח אוויר מהגלגל, או שאתה דוחף אוויר. אם אתה לא דוחף, אוטומט בורח. זה בדיוק המצב אצל יהודי. ליהודי אין מצב סטטוס, אין מצב של עמידה במקום. גוי למשל יכול. גוי יכול להתקע 40 שנה באותו מקום ולא יפריע לו. אצל יהודי אין מצב, גם אין לגוי הרבה להתקדם. כמו סלע, איפה שתשים אותו הוא מוקם. אבל אצל יהודי הוא לא יכול. יהודי הוא חייב להתקדם. אם הוא לא מתקדם, אז הוא יורד. אם אתה לא מכניס אוויר, האוויר בורח מהמערכת. אין מצב שאתה מחובר, ואתה לא מכניס אוויר ולא בורח אוויר. זה לא הולך ככה. חייבת עבודה. יכול אתה להשתמש גם בפעולות ממשיות לצורך תיקונך, בעניין כעס למשל. תקבע על עצמך שכאשר אתה תרגיש כבכלל נדנות של כעס, אתה לא מפיח את דבר תורה. כלומר למשל, תן את ואליהו, כאשר אנחנו יכולים לפתוח לו שכונה על הרבה. ואם אפשר לך, עוד, כלומר עוד עניין, אתה צריך להם בו מעט בסרל. יותר טוב. אז ראשית, דבר התורה שתעמיק בה, תקים את נסיך ההיא מן יצר הכעס. וגם פשוט, בדרך טבע הגוף הוא כך. כאילו בגדול זה לא כעס. העצה שהרב אומר כאן, זה גם אחד מהעצות לנצל מפגם הברית. מה הקשר? אם יצרו של אדם תוקפו, באיזה בעיה, אז דבר ראשון מה יעשה? קודם כל יברח מזה. איך כתב הרמב״ם? יסיח דעתו לדברי תורה. מדברי הבאי לדברי תורה. יסיח דעת, פתאום כנס לסוגיה, פתאום תצא מעניין. אפילו גיאוגרפית, תצא מהחדר שאתה נמצא. אתה נמצא באו, בחדר הזה, או שמה. תצא החוצה, לך תסתכל על השמיים ותחזור. תגיד שלום עלו, תעשה עיניי, זה משהו, לא משנה מה. השינוי הזה הוא כבר שובר שגרה ויציל אותך. אותו דבר בכעס. בכעס ספציפי, מה שאני חושב שזה רק לשתוק. כי הדיבור יגרור עץ יש. אם אתה תדבר עץ יש, בשביל שלא עץ יש ולא יהיה נזק, אז זה רק יהיה אם אתה תשמור בשתיקה את הפה שלך. גם פשוט בדרך טבע הגוף הוא כך. מי שיגעון ברגע הזה, על אותו דבר הוא כעס. הכי קשה לי שיתגבר בשכל הבריא, שלא חס משן על שכל בריא. דעת השיגעון, דעת ההוא. לא שנעשה, חס ושם משוגע חדמריו. עוד הוא כן נקרא קצת שפוי. אלא שכרגע הוא אנוס. הוא באמת אנוס. זה אנוס גדול, אבל אנוס מהעצם. אנוס של שיבוש. וואה.
כאילו, זה לא ברמה של משוגע שלא מצטרף למניין, ולא מצטרף לעדות. אבל סוג של אונס ש... תוקע את האדם במקום לא טוב. כיוון שמשוגע הוא לא אותו דבר, אבל מחשבה אחרת, שאינה נגיד כעסו, יקל לו יותר לחשוב. יכול לומר דברי תורה שאינם מתנגדים לכעסו. כשהשיח דעתו, הרגע, יעמיק בשיחו בדבר התורה, יעבור שיגמר, צריך להפרים, יקל דבר גם נגד כעסו ולמשול ולא יחוס. כלומר, מה הרב רוצה לומר לנו? ללמוד, לפתח טכניקות, איך אף פעם לא להיכשל. אז הנה, למדנו כאן טכניקה גדולה מאוד. טכניקה עצומה למדנו. איך לא נכשלים? לא נכשלים. איך? פשוט מסיחים דעת. מסיחים דעת ומפתחים כוח. והרגישות והעוצמה של שמחה. מי שעושה ככה אשרה ואשר חלקו. המעלה שלו גדולה מאוד. זו זכות גדולה מאוד. כל פעם, כל יום, כל שעה, כל רגע, כל שנייה, כשאדם יכול להישמר מן החטא, וזכה וניצל ולא חטא, קנה עולם. פעם, היה צריך לעשות הרבה הרבה מאמץ, הרבה הרבה מדרגות בשביל להגיע לאיזשהו משהו. היום לא צריך. היום יושב אדם ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כעושים עצמו. החולשה של הדור שלנו היא מאוד גדולה. זה שאתה כבר מניע את העבירה, זה כבר כמו עושים עצמו. כבר יכול לומר מי ש... לא רק יישוב לעבר עבר, אלא מתחילה יש לי מצוות בשמחה, בהתלהבות, בדבקות, בכוונת הלב, בכוונת תורה. זה מאוד דרגה מאוד חשובה. זה כן משהו נעשה כרצונו כרצונו. לא עודו ולא אף שלי, אני אשחפצה. אני לא אגרסת.